לא, תלוי, שלומי, אנחנו הגענו פה לסליחות, אתה חייב לשמוע את הדבר הזה, אותו אתה צריך להזמין לשמחות שלך, תאמין לי, אני לא מבין מה הוא עושה פה, הוא היה צריך להיות גדול, אז תשמע את זה, תשמע. מוטי. אומר רבי אלעזר, אומר רבי חנינא, אומר רבי אלעזר, אומר רבי חנינא, מרבים שלאי בואו אלום, תלמידיך חומים, מרבים שלאי בואו אלום, אומר רבי אלעזר, אומר רבי חנינא. היום אומר רבי אלעזר, אומר רבי חנינא, מרבים חכמים, מרבים שלאי בואו אלום, שנאמר, בכל בונייך לימודי ידו ושם, ורב שלאי בנוייך, ורב שלאי בנוייך, אל תקרא בנוייך.
אבל שלוימי. That's what I call a talent who is hidden and nobody caught him yet. It's your job to take him out to the market. Let me see that.